ניסיפורני יפס מחלוצי הצילום היה האדם הראשון שהצליח לקבע את הדימוי שנוצר בגב הקאמרה אובסקורה. ב-1826 הוא צילם את התצלום הראשון בהיסטוריה ששרד. לואי ז'אק מנדה דאגר, בדוק טעיתי בשם, היה אמן צרפתי ששמע על ניסיונותיו של ניפס ופיתח ושכלל את החומרים הרגישים לאור ובהמשך את תהליך הפיתוח. אמנם זה לא היה התהליך הצילומי הראשון, אך זה היה תהליך צילום שהצליח לקבע בצורה טובה ויציבה את הדימוי המצולם. ב-19 באוגוסט 1839 הכריז פרנסואה ארגו, חבר פרלמנט צרפתי, בפני האקדמיה הצרפתית למדעים, כי צרפת תוכל לבשר לעולם את סוד הצילום. ממשלת צרפת, שרכשה את זכויות הפטנט על התהליך הצילומי מדאגר ומיורשיו של ניפס, שחררה במחווה אצילית את הידע לשימוש חופשי בציבור. יום פרסום הנוסחה ליצירת הצילומים נחשב עד היום כיום בו הומצא הצילום. המצלמה הדיגיטלית הראשונה הומצאה עוד ב-1975 על ידי סטיבן ססון מחברת קודק, אך לא פורסמה או הוצגה לציבור כי אנשי השיווק לא האמינו שמישהו ירצה אי פעם תמונה דיגיטלית ולא מודפסת על נייר. ובאופן כללי היה להם חשש גדול מזעזוע בעולם הצילום, כך שאחד הפיתוחים החשובים במאה ה-20 הוכבה במשך יותר מעשור. הצילום הסלולרי הראשון הוצג לעולם ב-1997 על ידי פיליפ קאן. קאן שידר באופן אלחוטי תמונות מהטלפון הנייד שלו ליותר מ-2,000 בני משפחה, חברים ושותפים מרחבי העולם. זה גם היה הספאם הראשון. המצלמה ותוכנת השיתוף האלחוטית שלו, המוטמעת בתוך הסלולר שלו, בישרה את הולדת התקשורת הוויזואלית המיידית. זו הייתה אחת התמונות הראשונות שצילמתי אי פעם בסמארטפון. זה היה מכשיר מדגם גלקסי S הראשון, וכבר בפריים הזה הבנתי שהעולם נמצא בתחילתה של מהפכה חדשה בתחום הצילום. אז היום, ה-19 באוגוסט, יום ההולדת של הצילום, תאריך שלי באופן אישי מאוד מאוד חשוב וככה נחמד להיזכר בו. זהו, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים.